למרות שבתואר מלכת היופי של ישראל זכתה השנה דוגמנית כהת אור, מסתבר שתחום הדוגמנות כמעט חסום לגמרי בפני אלו שאורם אינו בהיר. קמפיין חדש קורא לשילוב של פרזנטורים בעלי גוון אור כהה בעולם הדוגמנות. ציון הדסטה מוסיפה פרטים. כמו בכל תחום תעסוקתי אחר, גם בעולם הדוגמנות, צריך לנהל מאבק כדי שדוגמנים ודוגמניות כהי אור לא יחשבו לתופעה נדירה. לא יגידו לך בפנים ששחור לא מוכר, שאתה לא מתאים לתעשייה. זה לא מוכר. לפחות זאת האמונה הרווחת כרגע, שלוק צריך להיות כמה שיותר מסחרי. אני לא זוכר איזושהי פרזנטורית שחומת אור, או איזה פרזנטור שחום אור, שהוביל איזשהו קמפיין פה בארץ. למושגים כמו הזדמנות שווה או פלורליזם תרבותי, אין מקום בעולם אכזרי כמו פרסום ושיווק. שם הכסף מדבר. כל השאר פחות. עכשיו לך תשכנע פרסומאים ששחור, גם בישראל, הוא צבע מוכר. אף אחד לא קבע שלבן יהיה היופי הישראלי. שחור הוא היופי הישראלי. יש אתיופים, יש תימנים, הודים. אנחנו היופי הישראלי. כאילו, אם אתה יוצא מחוץ לבועה, אם אתה יוצא מחוץ לישראל, ואתה מנסה לדמיין את ישראל דרך הפרסומות, או איך שמשווקים אותה, אז אתה לא יכול לדמיין ולחשוב שיש פה אנשים שהם שחומי אור, שהמדינה הזו, כולם פה שחומי אור. אז למה בעצם זה כל כך קשה? לקוחות מעדיפים לקחת כמה שפחות סיכון, ומעדיפים לקחת מישהי שכמה שיותר קהל יזדהה איתה בעצם. כיום לוק מסחרי נחשב לבלונד, חצי בלונד אפילו, עיניים כחולות. ענף הפרסום הוא לא גזעני, הוא לא עדתי, הוא לא מוטה עדות. כאשר יש אדם מוכשר והוא מייצג את מה שהפרסום רוצה לומר, לוקחים אותו. אזנה הוא מסרב להשתכנע. מבחינתו, המאבק על דוגמנים ושחקנים כהי אור בתעשיית הפרסום הוא חלק בלתי נפרד משילובם בחברה. שחור מוכר? כן. שחור הוא מנצח אצלי. כן? כן. אבל לפי המצג... כי אין בובות פה, זה בובות מחול, זה לא בובות מהארץ. יש טלנטים למיניים מוכשרים, ספורטאים יפים, שחקנים מוכשרים. זמרים, זמרות, דוגמנים, אבל אין להם ביטוי בתעשייה הישראלית. אם אני חלק מהחברה הישראלית, אם אני ישראלי ואני כהה אור ויש פה עוד הרבה אנשים כמוני, אז למה שלא נהיה מיוצגים במדיה? החברה בישראל, כמו כל חברה, חוששת משינויים. אז אנחנו מקווה שעם קצת סובלנות ובעיקר עם הרבה דוגמנים מוצלחים, גם תקרת הזכוכית הזו תתנפץ.